אורן אלמן, שלום. שלום לך. שלום לשניכם ולמאזינים. סמנכ"ל שיווק רגולציה וחום בחברת החשמל והמועמד המוביל לתפקיד נציב שירות המדינה הבא. סתם רציתי, לא סתם בעצם, תגיד, מה מצבכם? מצבנו טוב, בסופו של דבר אתה יודע, אנחנו, אתם מדליקים את האור, את המזגן ויש חשמל, אנחנו עם 1,500-1,600 מגוואט רזרבה, למרות שעכשיו ממש לפני שעתיים בערך שברנו את השיא של שנה שעברה וכמעט את השיא של כל הזמנים בחשמל, 12,700 מגוואט, והשיא של כל הזמנים הוא 12,900, זאת אומרת היינו ממש קרובים ויכול להיות שמחר אפילו נשבור אותו. רגע, ואני רץ שנייה להדליק פה את כל המזגנים. כן, אתה לוקח בחשבון את המגבירים של בריטני ספירס הערב? כי זה 1,000 מגוואט בטח. כן, אבל זה גם מייצר אנרגיה, אתה יודע, זאת אומרת ההופעה מייצרת אנרגיה, אז היא מקזזת את ההוצאות שיש. אבל לא יהיו הפסקות חשמל אצל בריטני ספירס, אלא אם כן תשפוך מים שם על איזה משהו. בוא לא נתחיל, אל תדבר על זה, כי אתה מביא את הנחס ואני הולך להיות בהופעה הזאת. תגיד, כמה מהמגוואטים האלה זה מסולר? אנחנו לא משתמשים הרבה בסולר עכשיו. אני לא יודע להגיד לך את החלוקה, אבל רוב הייצור הוא באמצעות גז ובאמצעות פחם. סולר זה מעט מאוד אם בכלל. גם פחם זה לא להיט גדול, כן, מבחינת זיהום. נכון, למרות שאנחנו באורות רבין וגם ברוטנברג, חלק מהיחידות שלנו כבר פועלות עם סולקנים שמורידות 90% מהפלטות, אפילו יותר מזה. זה לפי הנחיות של המשרד להגנת הסביבה, ולכן האוויר הוא הרבה יותר נקי. אתם רואים, כשאתם נוסעים צפונה, את הפלומה הלבנה הזאת מעל הערובה, זה בעצם כיתור, זה לא אשן, וזה אומר שיוצאים מתי מים, ואנחנו מטפלים בעניין הזה. יש הרבה פחות זיהום עכשיו. יפה. אתם מתוכננים להגיע ל-100% גז טבעי? תראה, 100% גז טבעי, בשלב הזה לא, תמיד צריך גם, אתה יודע, בסוגיות הביטחוניות. ברור, זה מסוכן מאוד. זה לא מסוכן, אבל פחם זה תמיד בגיבוי, ואתה לא יכול להסתמך על צינור אחד. ברגע שיהיו כמה מאגרים שמהם יגיע הגז, אני מתאר לעצמי שאפשר יהיה לייצר חשמל רק באמצעות גז בישראל. אבל אנחנו, בואו נדבר גם על אנרגיה סולארית, מקור השמש, מקור החום הגדול. כן, סולארי זה הביזיון הכי גדול של המדינה הזאת, שיש פה כל הזמן שמש ולא מנצלים את זה, ואין גם, וכל המיזמים נתקעו. עזוב, בואו לא נדבר על אנרגיה סולארית. תגיד, דבר אחרון, מתי זה שעת השיא בקיץ, זאת אומרת, בחום? עברנו אותה כבר, נכון? כן, עברנו אותה. אתה מרגיש גם שקצת יותר נעים בחוץ בייקר עכשיו. בגדול, כשכולם עוזבים את העבודה ובאים הביתה, והילדים חוזרים הביתה, ואז כולם מדליקים את המזגנים בטירוף, אנחנו חייבים להרגיש כמו בקוטב, על 18 מעלות, שזה לא דבר חכם אגב, צריך לחשוב תמיד על זה שהחשבון מגיע בסוף 25 מעלות, זה על זה... בחדר, כן. בחדר. אז בסביבות השעה 3, בין רבע לשלוש לשלוש, טוב, הרמי כל כך מאחורינו. אורן אלמן, תודה. תודה רבה. תודה לכם ושיהיה צונן. הלוואי, 20 שניות חזרנו.